שמי אבי לוי, דור שלישי בעולם הבנייה, ומכהן כיום כמנכ"ל קבוצת יהודה הלוי. סבי, זיכרונו לברכה, היה ממייסדי העיר חולון. בשנת 51 הוא הקים את החברה, בנה אלפי יחידות דיור ברחבי הארץ, בעיקר בעיר חולון. אנו כחברה מתעסקים בבנייה, בכל סוגי הבנייה, על כל תחומיה. ב-12 שנה האחרונות החברה מתעסקת בעיקר בהתחדשות עירונית. בחברה קיימים מספר רב של מחלקות, בין אם זה מחלקה של הנדסאים, בין אם זה מחלקה של שמאים, בין אם זה מחלקה של אדריכלים, ובנוסף המחלקה שהיא הכי גדולה בחברה זה מחלקת התחדשות עירונית. החברה בנתה בשדה דוב בתל אביב 220 יחידות דיור, ובימים אלה החברה ממש בונה עכשיו פרויקט של התחדשות עירונית, 500 יחידות דיור בעיר חיפה. החברה היום בצפון, בקריית ים, מתכננת פרויקט של 720 יחידות דיור שמקודם בימים אלה בוועדה המחוזית. לאחר מכן בקריית חיים, החברה מקדמת פרויקט של 320 יחידות דיור ברחוב ורבורג. בשנה האחרונה החברה לקחה ביחד עם רשת מלונות בראון מכרז של רשות שדות התעופה לבניית 400 חדרים של מלון בטרמינל 3. זה יהיה פרויקט דגל, המדינה כולה, לא רק לחברה, כי זה פעם ראשונה שיהיה בטרמינל מלון. אנו נמצאים באשכול הפיס בעיר רמלה, בכנס מיועד להתחדשות עירונית, להפקדת תוכנית של 850 יחידות דיור בראשות ראש העיר, מהנדסים, יועצים, גם של העירייה וגם של החברה. בכנס עצמו אנחנו בעצם מציגים את התוכנית לדיירים, לא רק את התוכנית ההנדסית, אלא גם את התוכנית הפיננסית, התוכנית האדריכלית, ולבסוף גם כן שאלות וחששות שיש לדיירים ועונה להם. עבדנו כמעט 3 שנים, אולי אפילו קצת יותר פה על נושא של התכנון, על הנושא של הסבר לדיירים על הזכויות שלהם, על המצב המשפטי, על המצב התכנוני, ואנחנו היום מציגים בעצם לדיירים את המוצר שהגענו אליו עד היום. יהודה הלוי זה יזם שנבחן גם על ידי הרשות המקומית וגם כן על ידי הדיירים לפני שנכנסו לחתימה איתם. זו חברה מצוינת. בדקנו את החוסן הכלכלי, בדקנו ביצועים שלה במקומות אחרים, ורק כשהתרשמנו שהחברה הזאת מסוגלת לספק את הסחורה, נכנסנו לשלב החוזה. אנחנו בקבוצת יהודה הלוי נמשיך לרצות את הלקוחות שלנו, ללוות אותם עד קבלת המפתח וגם לאחר מכן. נמשיך לבצע תכנון קפדני, אדריכלי ומקצועי של הפרויקט, ולבסוף אל תשכחו, קבוצת יהודה הלוי, הבית שלך, היצירה שלנו.